אנחנו פותרים שאלה במספרים מרוכבים, זו כבר יכולה לשמש כשאלת בגרות, בסדר? כשיש שאלה למטה תוכלו לראות, יכולה להיות שאלת בגרות לכל דבר. היא מתחילה ככה, הרבה פעמים השאלות מתחילות בלפתור משוואה, נתונה המשוואה הזו, i z בריבוע מינוס z, 6i מינוס 1, ועוד 3 ועוד 7i שווה 0, מצא את הפתרונות z1 וz2 הנמצאים ברביעים הראשון והרביעי, כלומר אומרים לי תפתור את המשוואה, הפתרונות שלה יהיו z1, z2, z1 ברביע הראשון וz2 ברביע הרביעי. אז לוודא שאנחנו מקבלים פתרונות שנראה שבאמת הם מוקמים ברביעים האלה. טוב, זו משוואה ריבועית ואנחנו נפתור אותה לפי נוסחת שורשים, z1, 2 שווה מינוס b, אתם רואים מינוס z, זה b, המינוס הזה, זה המקדם של z, אז זה פלוס 6i מינוס 1 פלוס מינוס שורש b בריבוע, כלומר 6i מינוס 1 בריבוע, ושימו לב שהתעלמתי מהמינוס, לא התעלמתי, בעצם העליתי אותו בריבוע, זה פלוס, בסדר? זה מינוס הסוגריים האלה, אז מינוס עולה בריבוע, זה פלוס, נשארתי עם הסוגריים האלה בריבוע. מינוס 4 כפול a, a זה המקדם של z בריבוע, כפול c. חלקי 2a, 2i. בואו ניקח רגע את השורש ונתקדם איתו, אני אפתח. נעשה את זה קצת מהר, 6 בריבוע זה 36, אבל i בריבוע, צמוד אליו, זה מינוס 1, אז זה מינוס 36, מינוס, מינוס 2 כפול זה מינוס 12i, ועוד, כן, בנוסחה, ועוד 1. הלאה, מינוס 12i, פתחתי סוגריים, מינוס 4 כפול 7 זה מינוס 28, אבל יש לנו מינוס 28, אבל יש לנו i כפול i, זה i בריבוע, זה מינוס 1, אז עוד פעם, כפול מינוס 1, אז זה נותן פלוס 28. אני כרגע בתוך השורש. עכשיו נחבר את מה שצריך לחבר, זה מינוס 12, מינוס 12, זה מינוס 14, מינוס 24i. פה, נעזר במחשבון רגע, מינוס 36, פלוס 1, פלוס 28, זה מינוס 7 צריך לצאת, מינוס 7, מינוס 7. מינוס 24i. אז זה נמצא בתוך השורש. מה עושים במצב כזה? מה עושים במצב כזה? אנחנו צריכים להוציא שורש למספר כזה. אז בואו נראה. מינוס 7, מינוס 24i. בעצם זה, זה השורש. נטפל בזה, אחר כך נחזור לשם עוד פעם. מה זה? יש, זה מייצג איזשהו מספר מרוכב. אני לא יודע מה הוא. לדוגמה, את זה אני כן יודע. 9i בריבוע, שורש. אני יודע, 3. ו-i בריבוע, ו-i, בסדר? פלוס מינוס אם צריך. אני יודע, אבל את זה, איזה מספר? אני לא יודע להוציא שורש מזה. אבל מה אני יודע? שזה, מי שידע להוציא מזה שורש, הוא יקבל מספר מרוכב. ואיך נראה מספר מרוכב? x ועוד yi. כלומר, הדבר הזה, אם נוציא שורש כמו שצריך, מסתתר פה מספר מרוכב שאני מחפש אותו. וכשאני אמצא אותו, אז אני אציב אותו במקום השורש. במקום כל זה. טוב, אז עוד פעם נוצרה פה משוואה, בואו נפתור אותה. להיפטר מהשורש, נעלה בריבוע. זה פשוט לבטל את השורש ונשאר מ- מינוס 7, מינוס 24i. שווה, נפתח סוגריים, x בריבוע. באמצע זה שני x, y, i. ופה שוב, y בריבוע, i בריבוע. i בריבוע זה מינוס 1, אז y בריבוע, זה יוצא ביחד מינוס y בריבוע. זה החלק הממשי וזה המדומה. איך פותרים? משוואה עם מספרים מרוכבים, ממשי שווה לממשי, כלומר, מינוס 7 שווה לממשי, זה x בריבוע, מינוס y בריבוע, ומדומה למדומה, שני xy שווה למינוס 24, מדומה שווה למדומה. שוב תזכרו, אנחנו מחפשים מספר שהוא השורש של הדבר הזה, המספר הזה שנמצא אותו הוא זה. הוא יהיה במקום כל השורש, אז תזכרו. ועכשיו נפתור מערכת משוואות בשני נעלמים, זה הולך ככה, אפשר לחלק ב-2, זה xy שווה מינוס 12, נחלק ב-x, נקבל ש-y מינוס 12 חלקי x. בודדנו, נציב. מינוס 7 שווה x בריבוע מינוס, במקום y אני ארשום את זה, מינוס 12 חלקי x בריבוע.
שווה מינוס 7. רשמנו את זה כבר. אז זה מינוס 7 שווה x בריבוע מינוס, נעלה בריבוע זה 144, מכנה בריבוע זה x בריבוע. נכפול כפול x בריבוע, מינוס 7x בריבוע שווה x ברביעית מינוס 144. משוואה דו ריבועית, בואו נסדר אותה. x ברביעית ועוד 7x בריבוע מינוס 144 שווה 0. מי שרוצה יכול להשתמש במשתנה עזר, לא חובה, כאילו x בריבוע יהיה t, אז x ברביעית יהיה t בריבוע. בעצם מה שרשום פה t בריבוע ועוד 7t מינוס 144 שווה 0. לא חייב להשתמש ב-t, מי שמבין כבר את המשוואה הזו יכול לעשות מוד 5-3 כבר פה. מוד 5-3, נרשום 1, 7 ומינוס 144. כן, פה אני רוצה לומר לכם משהו חשוב. אנחנו כבר הגענו, אולי נגיע קודם כל שלב ראשון, t שווה 9 ו-t שווה מינוס 16, מה לא טועה, כן, מינוס 16. שימו לב, מי זה t? t זה x בריבוע. x בריבוע שווה מינוס 16. שימו לב, בשלב הזה אנחנו מחפשים את x y שהם מספרים ממשיים. זוכרים, אמרנו, אנחנו מחפשים את המספר הזה, שהוא השורש של זה. x זה מספר ממשי, y זה מספר ממשי, כלומר, אנחנו כבר לא בעולם הדמיון, אלא בעולם הממשי, האמיתי, שבו ל-x בריבוע שווה מינוס 16 אין שורש. בסדר? אין שורש, מה שאנחנו מכירים מלפני, כי באנו פה לעולם האמיתי. בסדר? אז תשימו לב לדבר הזה, כי x ו-y זה המקדמים, זה המקדם של i, זה x, זה מספרים אמיתיים, 3 ועוד 5 i, זה מספר ממשי, גם זה ממשי, למשל. בסדר? ולכן זה אין פתרון, ופה מה הפתרון? x שווה 1, x שווה 3 ו-x שווה מינוס 3. x שווה מינוס 3. בואו ננקה קצת. בסדר, נלך למשוואה השנייה ונמצא מה y של כל אחד. זה מינוס 12 חלקי 3, אז פה y שווה מינוס 4, ופה מינוס 12 חלקי מינוס 3, y שווה 4. זה לפי זה המספר הוא מינוס 3 ועוד 4i, כי זה y, ופה זה 3 מינוס 4i. עכשיו תראו, תמיד שפותרים משוואה כזו, אנחנו נקבל שני מספרים מנוגדים. נגדיים, בסדר? נקבל תמיד שני מספרים נגדיים. כי שואלים אותי תלמידים, מה צריך עכשיו לפתור פעם עם זה, פעם עם זה? בואו נראה רגע. אני אקח את המספר הזה, זוכרים זה היה השורש? אז אני ארשום פה, רק לא שכוח סוגריים, 3 מינוס 4i. ואז אני עכשיו אני צריך לפתור את זה. האם אחרי שסיימתי לפתור, אני צריך להציב גם את זה ולפתור לפי זה? אין צורך. היות והם מספרים נגדיים, כן? שימו לב, נגדיים. אז זה כבר פותר אותנו, כי פה יש פלוס מינוס. שימו לב, שיהיה פלוס זה יהיה המספר הזה, ושזה יהיה מינוס זה יהיה המספר הזה. אז זה מסתדר. ולכן כשאתם מקבלים את התשובות האלה, כמו במשוואה כזו, תבחרו את מי שאתם רוצים. זהו, חברים, עכשיו אנחנו לפתרון של זה פעם, z1, זה פעם עם פלוס 6i, מינוס 1 פלוס 3 מינוס 4i חלקי 2i, ופעם עם המינוס, נרשום במקביל, z2 שווה 6i מינוס 1, מינוס 3 פלוס 4i, חלקי 2i. גם פה. בסדר? מינוס 3 פלוס 4i. טוב, זה 6i מינוס 4i זה 2i. מינוס 1 ועוד 3 זה ועוד 2. חלקי 2i. אני מצמצם את ה-2, יוצא i ועוד 1, חלקי i. איך נפטרים מ-i? כשיש לנו חילוק של שברים מרוכבים, ויש i במכנה, מספר מרוכב, אנחנו כופלים בצמוד. במקרה הזה אפשר לכפול ב... מה שאתם רוצים, במינוס i, ב-i, סתם נכפול את זה נניח במינוס i שיהיה. אנחנו לא רוצים שככה מחלקים מינוס i. אז במונה זה יהיה. מינוס i כפול i זה מינוס i בריבוע שזה 1, כי i בריבוע זה מינוס 1 כפול מינוס. מינוס i כפול 1 זה מינוס i. ופה מה נקבל? i כפול מינוס i זה מינוס i בריבוע. i בריבוע זה מינוס 1, מינוס מינוס זה פלוס, זה 1. בעצם, פתרון הזה... זה 1 מינוס i. והשני, z2 שווה 6, אני חבר, 6i ועוד 4i זה 10i,
מינוס 3, מינוס 1 זה מינוס 4. חלקי שני i, אפשר לצמצם ב-2, נקבל 5i מינוס 2, חלקי i. כן, נכפול ב-i כמו שעשינו קודם, או במינוס i, העיקר שבסוף לא יהיה פה, שיהיה פה מספר ממשי. הקטע שאנחנו כופלים בצמוד, זה להפוך אותו למספר ממשי, ואז אפשר לחלק. אני אכפול במינוס i, כמו שראיתם, קודם זה יסתדר, וגם פה מינוס i, רק לא לשכוח סוגריים. 5i כפול מינוס i, זה מינוס 5i בריבוע. מינוס 5i בריבוע, i בריבוע זה מינוס 1, מינוס 5 כפול מינוס 1 זה 5. מינוס כפול מינוס פלוס, 2i. ופה מה קיבלנו? i כפול i זה i בריבוע, אבל יש מינוס פה, זה מינוס 1, מינוס לפניו זה 1, אז זה z 2. טוב, זה היה ארוך, וזה הסגנון של פתרון של משוואות כאלה. 5 ועוד 2i, נכון? והשני זה 1 מינוס i. יפה. אז אמרו לנו לפתור. זוכרים, הסתכלתי בתשובות, אז ראיתי שזה בסדר, אבל זוכרים מה אמרו שאחד נמצא ברביע הראשון ואחד ברביע הרביעי. בואו נמקם אותם במישור גאוס. אני חושב שאולי נצטרך את זה. בואו נראה. זה איפה הוא מוקם? 1 מינוס 1. 1 מינוס 1 זה באמת ברביע הרביעי. 1 פה מינוס 1. זה זד 1. וברביע הראשון 5 ושני i זה ברביע הראשון. בסדר? אז זה מרגיע אותי כי אמרו הפתרונות הם ברביע הראשון, ברביע הרביעי. זד 2, מי זה זד 2? זד 2 זה זה. 5 ועוד 2i. זד 2 הוא אחד מקודקודי מחומש. רגע, רק אני רואה שלא מתבלב. זד 1 ברביע הראשון, זד 2 ברביע הרביעי. סליחה. אז אני אחליף את השמות. שוב. זד 2, זד 1. עוד פעם, אמרו לנו שזד 2 נמצא ברביע הרביעי, וזד 1 נמצא ברביע הראשון. אז זה באמת ברביע הראשון, וזה ברביע הרביעי. Z2 הוא אחד מקודקודי מחומש משוכלל, החסום במעגל קנוני. מעגל קנוני זה מעגל שמרכזו בראשית הצירים. מחומש משוכלל, אני רואה שאתם נבלים הרבה פעמים מהדברים האלה, אבל תכף נראה שאנחנו צריכים בעצם תכונות בסיסיות במצולעים המשוכללים האלה שמכניסים לנו אותם בשאלות במספרים מרוכבים. אז Z2 הוא אחד מקודקודי מחומש, הנה הוא, Z2, שינינו אותו, נכון? הוא אחד מקודקודי מחומש. עכשיו תראו, לא משנה איך תציירו מחומש, לא צריך להיות אובנים. בסדר, מחומש משוכלל, כל הצלעות האלה שוות. אבל מה הקטע פה? שכל הזוויות האלה, אתם רואים? אני אעשה ככה. כל הזוויות האלה שוות. משוכלל. אז זה 360 לחלק ל-5. הזווית נקרא לאלפא שווה 72 מעלות. בין כל קרן כזו יש 72 מעלות. בין הקרן הזו לקרן הזו 72 מעלות. בין הקרן הזו לקרן הזו 72. אוקיי, אז אמרו שזה קודקוד של מחומש. עכשיו, המחומש הזה חסום במעגל קנוני. מה זה אומר חסום? זה אומר שקודם כל כל הקודקודים על המעגל, ומרכז המעגל ראשית הצירים. זה יהיה פה. להתאפס ולראות שמבינים. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור, רגע, זה הקוד, אנחנו נעביר את Z2, אני אולי אני אעשה משהו ואז אני אקרא את זה, כי אומרים Z3 הוא אחד מקודקודי המחומש, אני נמצא בערבי הראשון. אני רוצה להראות לכם רגע משהו. אנחנו נעבור עכשיו להצגה טריגונומטרית. איך עוברים להצגה טריגונומטרית? זה R, סיס, תטא. אני צריך את האורך של הרדיוס, האורך של הוקטור הזה, זה הרדיוס. איך מוצאים אותו? בעזרת פיתגורס. זה אורך אחד וזה אורך אחד. מפה לפה אחד, מפה לפה אורך. לא להגיד אורך במינוס אחד. ולכן זה שווה, R שווה, אחד בריבוע פלוס, אחד בריבוע שורש, כן? יתר שווה ניצב בריבוע ועוד ניצב בריבוע. אז זה שווה שורש 2. כמה הזווית פה? אז אני אעשה טנגנס של הזווית הזו. שווה 1 חלקי 1, זה 1. נעשה שיפט טנגנס, נקבל שזה 45 מעלות.
אבל איך אנחנו רושמים את המספר המרוכב בהצגה טריגונומטרית? אנחנו רושמים את אורך הרדיוס ואת הזווית שהוא פותח עם הכיוון החיובי של ציר X, כלומר את זו. כמה היא שווה? 360 פחות 45. 360 פחות 45, כן? 360 פחות 45, פחות זו. זה יוצא, איפה כתבנו? זה סיס 315. אם הייתי כותב את זה עם ה-45, זה שורש 2, סיס מינוס 45, בסדר? זה אותו דבר. אבל אני רוצה לראות לכם משהו עם המחומש, ולכן אני רוצה שיהיה פה זוויות חיוביות. אז זה Z2. אוקיי, עכשיו בואו נראה. אמרנו שבין קרן אחת לקרן שנייה, בין אלה צריך להיות 72 מעלות. אני אעביר רגע את הקרן השנייה. זה 45, כל זה 72. כל זה 72. צריך להיות, כי זה מחומש, כמו שהסברנו. אז כל זה 72, פחות הקטנה הזאת, פחות 75. 72 זה 72, נו, מה יהיה? 72 פחות 45. 27. הזווית הזו, 27. עוד פעם, כל זה בין הקרן הזו לקרן הזו, צריך להיות 72, אז זה 72, זו, פחות 45, מצאתי את הזווית הזו. מה הרדיוס? שורש 2, נכון? זה לא משתנה. לכן המספר הזה, זה שורש 2, והזווית שהוא פותח עם הכיוון החיובי של ציר X, זה 27. סיס 27. אני אמשיך, בלי להתייחס לשאלה, אני אמשיך. עם עוד הקודקודים האחרים, בוא נראה. בין זה לבין זה צריך להיות עוד 72. בואו נראה איפה זה יוצא. איך אני יכול לדעת? שימו לב. אני לא יודע, נניח שלא יודע פה, אבל זו צריכה להיות 72. ולכן, 72 ועוד 27, כן? 72, מה שצריך להיות פה, ועוד ה-27, זו. זה 99, כלומר זה שורש 2, סיס 99. אחר כך לקרן הבאה צריך, עוד 72. אז אני עושה את זה, 99 ועוד 72. זה 171. אז זה, הקודקוד הזה, זה שורש 2, סיס 171. הלאה, הקודקוד הבא, אני מוסיף עוד 72. 243, זה היכן שהוא פה. אז זה שורש 2, סיס 243. אני אוסיף עוד 72, וחזרתי לקודקוד הזה. זה יוצא 315. אז אלה הקודקודים של המחומש, בסדר? לצורך הפתרון של השאלה עכשיו, רק נראה שמיקמתי, שימו לב, זה 270 ו-243 פה. סיס, 171, טוב, הציור הוא לא כל כך מדויק, תסלחו לי, 171 זה איפשהו פה. שורש 2, סיס, 171, כי זה לא עבר את ה-180. אבל אני חושב שהרעיון שרציתי להעביר לכם, מה הקטע עם הקודקודים של המחומש, שזה זה. עכשיו, הם לא רוצים שנתייחס לכל זה, והם לא ביקשו שנעשה את כל זה. הם אומרים לנו, Z3, הוא אחד מקודקודי המחומש זה הנמצא ברביע הראשון. שימו לב שיש רק קודקוד אחד שמופיע ברביע הראשון, זה זה. ולזה הם קוראים Z3. בסדר? Z3, שורש 2, סיס 27. עוד פעם, מה הקטע בשאלות עם מרוכבים? הם נותנים לנו לפתור משוואה, וזה פחות או יותר נגמר המשחק עם מספרים מרוכבים, ואז הם עושים את זה עם כל מיני דברים, טריגונומטריה או גיאומטריה אנליטית וכאלה. במקום להגיד לנו, תפתור איזושהי משוואה, אז הם משחקים איתנו, מחומש וזה, והקודקוד שנמצא ברביע הראשון נקרא לו Z3. אוקיי, Z3, ועכשיו אומרים לי, נתון, זה כזה באמת ככה, נתון, Z3 בעשירית שווה ל-16Z4. מצא את Z4. בכלל, שתמיד כשאני רואה דברים כאלה, אני מיד פותר. אז Z3 אנחנו יודעים מה הוא, זה אתה שורש 2, סיס 27, בעשירית, שווה, אני חושב שכבר לא צריך את זה. כל המשחק פה היה לאתר את Z3. מי זה Z3 שלנו? שווה ל-16Z4. ונמצא את Z4. מה עושים שיש לנו ככה חזקה? הרדיוס עולה בריבוע, שורש 2 בחזקת 10, זה יהיה צריך לצאת 32. נראה? כן, 32. סיס, ומה עושים לזווית? כופלים אותה ב-10. שווה 16Z, 4. נחלק ב-16.
נחלק ב-16, וקיבלנו 2, סיס 270, שווה זה עד 4. אפשר להשאיר את התשובה הזו, אין שום בעיה, אבל אם תראו בתשובות, כתוב משהו אחר, כתבו את זה בהצגה אלגברית. בואו נראה איך באמת נראה המספר הזה במישור גאוס. זה מדומה וזה ממשי. הזווית היא 270, אופ, עד לפה, והאורך של הרדיוס זה 2. אז הנה המספר, ממוקם פה. מה זה המספר הזה? ממשי 0, וה-y מינוס 2. מינוס 2i. זה מינוס 2i. נרשום. 4 שווה מינוס 2i, כי זה על הציר הממשי, והאורך של הרדיוס זה 2, והוא בחלק הזה. או דרך אחרת זה פשוט. מה זה סיס? זה קיצור של קוסינוס 270 ועוד I סינוס 270, נכון? אז פה קוסינוס 270, תעשו במחשבון, זה 0, 2 כפול 0 זה 0, ועוד 2 כפול זה סינוס 270, אתם תראו שזה מינוס 1. אז 2 כפול מינוס כפול I כפול מינוס 1 זה מינוס 2I. בסדר? 2 כפול זה ועוד 2 כפול זה. זה מה שאתם צריכים לעשות, ותקבלו את ההצגה האלגברית. אז אמרו, מצא את זה דרבה, ענינו על זה. טוב, עכשיו יש פה איזו שאלה שנראית לכאורה בהתחלה מפחידה, אבל היא לא כזו. אבל אני מביא אותה באמת שלומדים פה הרבה דברים. שואלים אותנו, כבר איזה מהמספרים, Z1 או Z4? זה Z4, Z1 זה מה שהיה לנו קודם, Z1 זה 5 ועוד 2i. שואלים אותנו, איזה משני המספרים קרוב יותר למקום הגיאומטרי הזה? Z גג ועוד i z, 4 שווה z ועוד z 2 גג. איזה מהמספרים הבאים קרוב יותר למקום הגיאומטרי הזה? לא מבין, אני לא מבין. אז בשלב הזה, תמיד שמביאים לי מקום גיאומטרי, בעצם צריך לפתור. מעין משוואה שצריך לפתור אותה. נפתור ואחר כך ננסה להבין מה הסעיף הזה רוצה ממני. כי כרגע אני לא מבין. איזה מהמספרים הבאים קרוב, הכי קרוב, למקום הגיאומטרי הזה? אז Z4, מה זה היה Z4? זה מינוס 2i, נכון? אז זה i, שימו לב, זה i כפול Z4, אז כפול מינוס 2i. Z2 גג, מה זה Z2? Z1, נזכר רגע, Z2, זה היה 1 מינוס i, Z2 זה 1 מינוס i, אז Z גג זה הצמוד לו, מי זה הצמוד לו? 1 פלוס i, 1 פלוס i, כן? צמוד של 1 מינוס i זה 1 פלוס i, ו-Z נקבע שזה איזשהו מספר מרוכב, x ועוד yi. אז פה כתוב x ועוד yi, ופה הצמוד של x ועוד yi, מה זה הצמוד? זה גג, זה x מינוס yi, מחליף פה את הסימן, כמו פה. אז נרשום אותך, x מינוס yi פלוס זה. גם פה נעשה סדר, מינוס 2, i כפול i זה מינוס 1, מינוס 1 כפול מינוס 2 זה פלוס 2, כל זה פלוס 2. טוב, מה זה ערך מוחלט של מספר מרוכב? ערך מוחלט של מספר מרוכב זה בעצם האורך של הקוטר הזה. כלומר, אם יש לי מספר מרוכב שמוצג בצורה טריגונומטרית, r, sis, לא משנה, האורך של הרדיוס זה ערך מוחלט, ערך מוחלט של זה r. ואם זה בהצגה אלגברית, אז איך אני עושה את האורך של זה? הלו מפה לפה האורך זה y, מפה לפה זה האורך זה x. אז נעשה פיתגורס, האורך של הוקטור הזה שווה ניצב אחד בריבוע ועוד ניצב שני בריבוע שורש. אני אסדר את המספר הזה ונחזור לפה. אני רוצה לשים ממשי ביחד, x ועוד 2 מינוס yi שווה x ועוד 1
ופה I ו-I אני מוציא גורם שותף, ועוד I, פה יהיה כתוב Y פלוס 1, במקום זה פלוס 1, פה כתוב 1 I. למה עשיתי את זה? שיהיה בנוי במספר מרוכב, צורה של מספר מרוכב, ממשי מדומה. ממשי מדומה. אז מה אומר הדבר הזה? זה לא X בריבוע, Y בריבוע, אלא המשמעות של זה, החלק הממשי בריבוע, ועוד החלק המדומה בריבוע. מי זה, אני עכשיו נפטר מהערך מוחלט. מי זה הממשי? זה X ועוד 2 בריבוע, ועוד מדומה בריבוע. שורש, זה ערך מוחלט של המספר הזה. שווה ממשי בריבוע, ועוד החלק המדומה בריבוע, שורש. אוקיי. אמרו מקום, נשאיר את זה, נצחים את זה. מקום גיאומטרי נתנו, אני צריך לפתור את המשוואה. נעלה בריבוע, זה בעצם מבטל את השורש, ונשארנו עם הבפנים של השורש. אנחנו נצטרך לפתוח את הסוגריים האלה. x בריבוע ועוד 4x פלוס 4, פלוס y בריבוע, כן, זה מינוס y מינוס y, שווה x בריבוע פלוס 2x פלוס 1, פלוס y בריבוע פלוס 2y פלוס 1. y בריבוע, y בריבוע, x בריבוע, x בריבוע, הלך. בואו נרכז פה, זה x'ים, נעביר אותך לצד שני, זה 2x, נכון? במספרים, פה 4, פה 1, פה 1. שני האחדים האלה עוברים במינוס, 4 פחות 1 פחות 1, 2, שווה, נשאר לנו פה 2y. אפשר לחלק ב-2, יותר נחמד, שווה x ועוד 1. שימו לב, זו בעצם משוואה, שהיא מסתירה מקום גיאומטרי. מקום גיאומטרי, מי שעוד לא למד אנליטית, מקומות גיאומטריים, זה אוסף של נקודות שיוצרות איזה, לדוגמה מעגל, ישר או סתם, חוקיות מסוימת שלהם. זה קשר בין X ל-Y. במקרה הזה, אני מזהה שהמקום הגיאומטרי מייצג משוואת ישר, Y שווה X ועוד 1. איך נראה Y שווה X ועוד 1? משהו כזה, זה ישר עולה. וחותך פה באחד אצל y. עכשיו אני אקרא את הסעיף, כי איתרתי, פתרתי את המשוואה הזו, פתרתי את המשוואה ואני יודע מה המקום הגיאומטרי הזה מייצג. עכשיו אני אקרא. איזה מהמספרים, z1 או z4, z1, z4, נמצא קרוב יותר למקום הגיאומטרי, לזה. איזה מאלה קרוב יותר לישר הזה. אז הנה, זה ד4, זוכרים אותו פה, בעצם זה 0 מינוס 2, נכון, הנקודה הזו? וזה 5, 2. 5, 2. נכון? כבר דיברנו על זה בהתחלה. מי שאומר, רגע, רגע, למה אתה ממקם את זה מתחת לישר? אולי זה מעל הישר? אפשר להציב בישר את ה-X הזה? איפה המשוואה? 5, 5 ועוד 1, 6. אז הנקודה שנמצאת על הישר, השורים שלה 5, 6, כן? x 5 ועוד 1, 6. ולכן 5.2 מתחת לישר. מה זה מרחק של הנקודה? מי קרובה יותר? הנה אני עושה מרחק של הנקודה הזו מהישר. ככה, 90 מעלות. ומרחק של הנקודה הזו מהישר. 90 מעלות. שואלים, מי קרובה יותר? אז בואו נעשה זה, מרחק נקודה מישר. הישר הזה הוא בעצם, אני אסדר אותו ככה, זה הולך מינוס x פלוס y מינוס 1, נכון? שווה 0, צריך לסדר את זה תמיד ככה. ובואו נעשה מרחק נקודה מישר. אני כרגע, טוב, אני אחשוב לכם את הנוסחה בכל מקרה. x1 a ועוד b y1 ועוד c, ערך מוחלט, חלקי a בריבוע ועוד b בריבוע שורש. כאשר a, b ו-c זה אלה, a זה המקדם של x, b זה המקדם של y, c זה המספר החופשי. ו-x1, x2, y1 זה השורים של הנקודה. אז בואו נראה. ה-d הזה שווה 5 כפול מינוס 1, 2 כפול 1, ומינוס 1. חלקי a בריבוע, מינוס 1 בריבוע זה 1, b בריבוע זה 1. 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע, שורש 2. מינוס 5 מינוס 1 זה מינוס 6, ועוד 2 מינוס 4, ערך מוחלט זה 4.
4 שורש 2. אז זה 4 חלקי שורש 2. זה המרחק של הנקודה הזו מפה. בואו נראה את המרחק של השנייה, של זו. 0, 2. אז זה 0 כפול מינוס 1. מינוס 2 כפול 1. ומינוס 1 ברצי. חלקי A בריבוע, B בריבוע, זה לא ישתנה. מינוס 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע. שורש 2. זה יוצא מינוס 3, אז הערך המוחלט של מינוס 3 זה 3, שורש 2. 3, שורש 2 זה המרחק הזה. כמה שבציור זה לא נראה. מי יותר גדול, יש להם את אותו מכנה, או מי יותר קטן. יש להם את אותו מכנה, אז זה שיש לו את המונה הקטן ביותר, הוא הקרוב יותר. הוא הקטן יותר, כלומר הקרוב יותר. ולכן, Z4 הוא הקרוב יותר. בסדר? אלה שעשועים ומשחקים ש... מקרבים אותנו קרוב מאוד לבגרות. זו יכולה להיות שאלת בגרות, בתכלס, בסדר? פשוט, באמת, שנים אחורה לא היה הרבה מאגר, חוץ מבחינות בגרות, של תרגול, של מספרים מרוכבים, בהקשרים כאלה, כמו שעשינו עכשיו. אבל עד כעת אנחנו צוברים יותר ויותר. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.